אבל יש דגש בשעה שאתה אומר אתה אוהב, זה לא רק לומר אתה אוהב, אתה מגלה בזה שאתה לא אוהב את השני. הרי היה שרבקה כמה ילדים יש לה? יש לה שתי ילדים. ולפי שיש לה שתי בנים, צריך לומר אתה אוהב את שתי ילדיי. מה זה ורבקה אוהבת את יעקב? כאילו את יעקב היא אוהבת ואת עשיו? היא שונאת. כמו שהנביא אומר, אהבתי אתכם אמר השם, ואמרתם במה אהבנוך? את יעקב אהבתי ואת עשיו שנאתי. זה כבר ככה אומר הנביא. פה שרבקה אומרת ורבקה אוהבת את יעקב, המסר הוא אני אוהבת את יעקב, אבל תדעו לכם, גם את עשיו אני שונאת. זה להוציא את אהבתה מליבה כלפי עשיו. ולחורה יש פה בעיה קלוקלת בחינוך הילדים. מדוע? כי אצל משה רבנו כתוב ששני בני משה, שני בני משה, מי אלה היו? גרשון ואליעזר. כתוב אשר שם האחד גרשון ושם האחד אליעזר. שואלים המפרשים, אם יש למשה רבנו שתי ילדים, מה התורה תגיד? יש סדר. אשר שם האחד גרשון ושם השני אליעזר. מה כתוב פה? אשר שם האחד גרשון ושם השני אליעזר, ולא כמו שהתורה אמרה ושם האחד אליעזר. יש א' ויש ב'. אז למה התורה קראה לאלף בשם אלף, ולבית קראה לו גם כן בשם אלף ולא בשם בית? יש פה נקודה מוסרית חינוכית לחיים שלנו. בילדים לא עושים הבדלים. הנה, אם אתה כבר מתחיל לומר, אתה בן המוצלח והשני פחות מוצלח, אחר כך יש מחלוקות במשפחה. אם אתה נותן לאחד 100 שקל, ולשני אתה נותן 50 שקל, מיד השני יגיד, אבא, למה אני 100 והוא 50? מה הסיבה? יבוא של 50 יגיד, לא, למה הוא 100 ואני 50? כל אחד יסתור את עצמו. בשביל לשמור על השלום בין הילדים, הראשון מקבל שקל, השני שקל. אם תתחיל לעשות הבדלים בין הראשון לבין השני, אחר כך חס ושלום, נהיה קרע משפחתי בין האחים, וזה מה שנקרא בספרים הקדושים, מלחמת אחים. מדוע? מי שאחראי למלחמת אחים, זה ההורים עצמם. למה? בהבדלים שעושים בין האחים. לכן גם פה אותו דבר. משה רבנו אמר, צריך לשמור על אחדות. מה כתוב? שני בני משה, שם האחד גרשון, ושם האחד אליעזר. לא כתוב שם השני. תאמר שם השני, זה לפי הסדר, דבר הגיוני. לא, משה רבנו אמר, יש לי שתיים, אבל בשבילי כל אחד אחד. רבקה לא עשתה ככה. רבקה אמרה, ורבקה אוהבת את יעקב. התורה הייתה אומרת, ורבקה אוהבת את יעקב ואת עשיו. למה כתוב ורבקה אוהבת את יעקב? דגש למעט להבליט את אהבתה כלפי יעקב, ולמעט את אהבתה כלפי עשיו, שהוא לא כמו יעקב. מכאן למדנו מה זה מידת האמת של האימהות הטהורות והקדושות. רבקה, מעלתה גדולה ועצומה, גדלותה ושפחה, זה מידת האמת, שאפילו בילדים שלה היא לא עושה הבדלים. הראיה, שהיא מבליטה את אהבתה כלפי יעקב. איפה שיש יעקב, כתוב אצל יעקב, תיתן אמת ליעקב חסד לעבר. אבל במקום שיש רשעות גמורה לחלוטין, אז כבר אפילו, לא רק שבעצם היא מבליטה את אהבתה כלפי יעקב, אלא גם כן היא לא מגלה את אהבתה כלפי עשיו. וזה אני אומר, מידת האמת. היא אמרה בלב אחי, אם אני אעשה הבדלים, ואני אומר שאני אוהבת את יעקב, ואני אוהבת את עשיו, אז טוב, אין לי איזה בעיה, כי אני אמא. אבל בזה שבעצם, אני מגלה בדעתי, שאני ממש אוהבת את יעקב, אבל גם כן אני לא מגלה בדעתי שאני אוהבת את עשיו, אני לא עושה הבדלים. מה הבעיה? שמה מחר מחרתיים יהיה ביניהם מלחמה? מעכשיו אני יודעת שיש מלחמה. והמלחמה שיש ביניהם זה לא מהיום, וזה לא מאתמול, וזה לא בגלל שהוא קיבל 50 והשני 100, זה בגלל שהתרוצצו הבנים בקרבה. כבר מאז שהייתה בקרבה, בקרבה אותיות ברבקה, כבר שהיו בביתנה של רבקה, כבר היה ביניהם מחלוקת, כבר הם לא הסתדרו. אז ממילא, זה לא יהיה סיבה לומר שבגלל שאני אוהבת את יעקב,
אז בגלל זה עשיו יהיה שונא את יעקב. לא, כבר המחלוקת ביניהם. לכן אצלי הדין הזה כמו אצל משה רבנו לא יכול לחול. ממילא היא מדגישה במידת האמת, ורבקה אוהבת את יעקב. דוד המלך אומר בתהילים על הפסוק, פרצת כל גדרותיו. אומר דוד המלך, צריך לדעת דבר אחד, במקום שאדם פורץ גדר, אסור לתת לו יד. כמו ששלמה המלך אומר, הוא פורץ גדר, ישכן ונחש. במקום שיש פריצה של גדרות, תדע לך, בפרט, בפרט, מקום פרוץ, כמו של צניעות, מקום פרוץ, כמו של קדושה וטהרה, מקום פרוץ, כמו שכתוב בתורה, ולא ייראה בך ערב הדבר. עשיו פרץ את החיים שלו. היה לו את כל הטוב שבעולם, בנו של יצחק, גדל בבית של תורה, יכל לקחת את השפע הגדול בעולם, שאין אותו לאף אחד בעולם, כן? ובכל זאת, הוא קיים את הפסוק בתהילים. פרצת כל גדרותיו. פרץ את כל הגדרים, הוא לא פרץ גדר אחד, תדע שאתה פורץ גדר אחד, אתה אומר, יאללה, אני יכול לסדר אותו. שברת דלת אחת, אני יכול לסדר אותו. ראיתי איזה רמז יפה בשם אחידה, פסוק לאחר מכן, פרצת כל גדרותיו, פסוק לאחר מכן כתוב, ממשבצות זהב לבושה. אז אומר הגאון אחידה, מקום שיש פרצת כל גדרותיו, שיש פריצות ויש חוסר צניעות, ואין חוסר קדושה, שהרי הקדוש ברוך הוא, איזה דין יש לו בעולם? לקדוש ברוך הוא יש דין של שומר חינם. יש לנו בגמרא ארבעה שומרים. שומר חינם, שומר שכר, סוחר ושואל. וכל שומר יש לו דין בפני עצמו. והקדוש ברוך הוא לא סוחר, הוא לא שואל, הוא לא שומר שכר. קדוש ברוך הוא שומר חינם. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אני שומר חינם כל זמן שאתם, ברוך השם, עושים מה שאני אומר לכם. הדין בגמרא בשומר חינם, הדין בגמרא, שאם אני שומר לך חודש ימים בחינם, ואתה חושב שאני עכשיו הולך לשמור לך את זה ל4-5 חודשים, אחרי חודש אני בא, יכול לומר לך, תשמע, אני לא יכול להמשיך לשמור. עוד אם אני שומר חינם, זה שאתה לא משלם, אין בעיה. אבל זה שאתה מתנהג שלא בהתאם, גם בלי תשלום, על זה אני לא מוכן. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוכן להיות השומר חינם שלכם, אבל עד הצניעות, עד הקדושה, עד התארה. ברגע שתפסיקו להיות צנועים, ברגע הזה אני כבר לא שומר עליכם. לא רוצה לשמוע עליכם. לכן, הוא מדייק את זה מהפסוק, פרצת כל גדרותיו. פסוק לאחר מכן, בשביל לשמור את פריצת הגדר, פסוק לאחר מכן, ממשבצות זהב לבושה. צריך לדעת לשמור על צניעות, קדושה וטהרה, שעשיו היה פרוץ בדבר הזה. ממילא אם אנחנו נשמור על ממשבצות זהב לבושה, אז ממילא הקדוש ברוך הוא יאמר, אני מוכן להמשיך להיות השומר חינם שלכם. אבל אם לא תשמרו על הצניעות הזאת, אז אומר הקדוש ברוך הוא, מהרגע הזה, אפילו שעד עכשיו הייתי שומר חינם, מהרגע הזה, אני לא מוכן להמשיך להיות שומר חינם, בגלל שפרצת כל גדרותיו, בגלל שיש בעוונות הרבים פריצות קשה ונורא. לכן זה היה החיסרון של עשיו, ובזה רבקה, הביאה לידי ביטוי את הטעם של העיקרי, ולכן כתוב, וידו אוחזת בטעם של תרי קדמין, וכתוב, ורבקה אוהבת בטעם של תרי קדמין, לומר שהיא אוהבת את הפנימיות של יעקב, ואוהבת את החיצוניות של יעקב, ולהבדיל עשיו, החיצוניות שלו לא הייתה תואמת לפנימיות שלו. השם יזכה אותנו כל ימי חיינו להתהלך בקדושה ובטהרה. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.